אחרי שבועיים שהייתי שם, ברוך השם היה טוב מאוד, היה הרצאות חזקות, והדבר הכי משמח מארץ הקודש זה שדיברתי בשתי ישיבות של אמריקאים בירושלים, והשם נראה לי שכל אלה שהיו כמותכם צעירים בשיעורים, כולם בישיבות. הישיבות מלאות בחבר'ה מהשיעורים ומהוובסייט ומהדיסקים. באו אליי אחד אחד, ממש עשרות של בחורים שם, שהם הגיעו לארץ הקודש לישיבה ויושבים ולומדים. למה? בגלל שאנחנו שמנו דגש בשיעורים של לחזור בתשובה, זה לא רק להתחיל לשמור שבת ולאכול כשר, אלא צריכים לקחת פסק זמן מהחיים ולבוא כמה חודשים לישיבה, ואז שם אנשים עשו את זה, אנשים הפנימו את המסאג' והלכו לארץ, וברוך השם גם הייתי בישיבה של נערים סורים מברוקלין, זאת אומרת אמריקאים ממוצא סורי, שהם יושבים בלב אהרון, בארנוף, מול הבית של הרב עובדיה יוסף, וגם הייתי בישיבת אור שמח, ישיבה של ברוך השם, יש שם מעל 200 חבר'ה, שבאו בעיקר רובם מארצות הברית, שבזכות הדרשות, ברוך השם, התחזקו, והיה לי ממש נחת רוח. גם פה, אנחנו עדיין באמצע הקרב פה, עדיין צריכים שחלק מכם יסכימו לעלות לישיבה, לתקופה, לשבת וללמוד. מי שמכם לא הבין, הקדוש ברוך הוא נתן לנו לפני שבוע פה תזכורת מה הולך להיות. ראיתם שהוא שטף את כל ניו יורק במפלים של מים, עשה מקווה לניו יורק, הטמעה מכל העבירות של כל האנשים, כל המקומות של החופים, כל הזה, כולם קיבלו מכה ניצחת, לא היה לנו חשמל שבוע. עכשיו יש עדיין אנשים עדיין אלפים, עשרות אלפים שאין להם עדיין חשמל. אין מים חמים, אנשים איבדו את כל חייהם, אתם יודעים שנזקי מים, הביטוחים לא משלמים. הנזקים האלה זה נקרא סופות. באזורים מסוימים. לא משלמים, זהו. זה צריך פלאד אינשורנס, והם לא נותנים היום כבר, הם למדו מהפעם הקודמת. זאת אומרת, כל מי שהלך לו הבית, הלך לו הבית, הלך לו החיים, הלך לו הכל. מכוניות נשטפו, עשרות אלפי מכוניות הלכו. אתם יודעים, אוטו שהוא צף במים כמה שעות, נגמר הסיפור. זה עלה המים בגובה של המנוע. אז הנזקים הם, לדעתי, לפחות 100 מיליארד דולר. 100 מיליארד דולר. רק שיהיה לכם הבנה, ממשלת ארצות הברית תומכת בישראל סיוע שנתי 2.5 מיליארד דולר, ושולטים בנו, לא נותנים לנו לצייץ. מחליטים איפה נבנה, לא נבנה, כל דבר שעושים, הכל צריך אישור מהם. כן, 2.5 מיליארד. פה יש נזק 100 מיליארד. חוץ מהנזקים לבתים והנזקים של המכוניות, והשבוע שאף אחד לא עובד, וכל האנשים שלא הלכו לקניות ולא קנו ומפסידים 8% מס על כל דבר שקונים בחנויות, וגם מה שהיום משלמים מיסים על השבוע העבודה הזה, מיליונים של אנשים. יש גם נזק, הבורסה הייתה סגורה יומיים, אתם יודעים מה זה יומיים הבורסה סגורה, כמה הפסדים זה, אי אפשר לספור את זה. יש פעולות של עשרות אם לא מאות מיליארדים ביום בבורסה, זה יומיים היה סגור, לא קרה מעולם כזה דבר בניו יורק. אף פעם, מאז שהבורסה נפתחה, לפני יותר מ100 שנה, לא קרה מעולם שהבורסה הייתה מושבתת ליומיים רצוף. רק בספטמבר 11 סגרו את הבורסה באותו יום של הפיגועים, כן, וגם כמה שעות אחרי כבר פתחו. אבל זה דבר שעוד לא היה דוגמתו בהיסטוריה של ארצות הברית. הקדוש ברוך הוא לאט לאט מהדק יותר את החבל, עוד מכה ועוד מכה, עד שבאמת, כמו שאומרים, כל המקום הזה יתכסה כולו במים. הבנתם? כבר רואים מה הטבע מסוגל לעשות, מה שהקדוש ברוך הוא זועם, זהו זה. למה השם עשה את זה? אז כמובן, כמו שאתם מכירים אותי, אני האחרון שמשחק אותה נביא, או איזה בעל רוח הקודש, או איזה חכם, או איזה קדוש, כן? לא רק זה, אני גם סולד מכל אלה שעושים את עצמם קדושים וצדיקים ובבות, לא סובל אותם. כי הם הרשעים הכי גדולים שמוליכים את העם שולל. על כל מיליון יש איזה אחד, כמו חכם בן ציון אבא שאול, שבאמת היה קדוש, ובאמת היה זה. יש כמה כאלה, אני לא אומר שלא. יש, ברוך השם, עם ישראל לא אלמן. אבל האחרים כולם בלוף. ואמרתי לכם מיליון פעם כבר, תיזהרו לא ליפול ברשת שלהם.
לא סתם כל שבוע תופסים אחד מהם 70 מיליון, 80 מיליון, 100 מיליון, מיליארד וחצי. זה לא סתם באו להם הכספים האלה. הכספים האלה באו מזה שהם מרמים את העם התמים. את העניים, את העשירים, לא משנה, לא מבחינים, אין להם רחמים גם. הם גם לוקחים את הכספים האחרונים של העניים שהם בשעת צרה. העיקר להוציא מאנשים כספים, זה כבר נהיה מפעל חיים. כן, צריכים להיזהר מהם יותר מה שצריך להיזהר מאיראן, מהבבות האלה, שהם האויב האמיתי. הם הורסים כל פינה טובה. למה? כי הרבה אנשים שהלכו אליהם והתחננו לישועה ולא קרתה להם הישועה, עזבו את הדת. כי אמרו, מה? אומרים, הצדיק גוזר, הקדוש ברוך הוא מקיים. מה? נתתי $100,000, נתתי $150,000, נתתי $18,000, מה קרה? שום דבר לא נהיה. אז איזה מין דת זאת? סתם, הכל בלוף. ובפועל אלה האנשים שהלכו לאותם בבות, הם יותר קדושים מהבבות פי מיליון. כן, מכל הרמאים האלה, והם עושים שם רע לתורה וכו'. בכל אופן, למה הקדוש ברוך הוא עשה את זה? לעולם לא נדע ב100%, אי אפשר לדעת, אף אחד לא יכול לדבר בשם השם. אבל אני הקטן, לעניות דעתי, כבר שמתי לב, ממה שאני רואה כבר ב20 שנה האחרונות, שכל פעם שפה במדינה הזאת עושים משהו בצורה רשמית נגד הקדוש ברוך הוא, הכוונה מורדים בו בשיטה, הוא מנחית מכה קשה. למשל, החליטו פה לעשות נישואים חד מיניים, חוקי בניו יורק. החליטו שגבר יתחתן עם גבר, אישה עם אישה, זה 100%, אין שום בעיה, זה נורמלי, יהיה להם זכויות, פנסיות, כל הדברים. העבירו את החוק הזה פה, אני ידעתי באותו יום, עוד תבוא כאן מכה, שיהיה קשה מאוד להתאושש ממנה. ככה זה. תמיד עשו עבירות. תמיד היה משכב זכר, תמיד היה אנשים עם בהמות, תמיד היה אנשים שהם בהמות, תמיד זה היה. התנ"ך מלא בסיפורים, בתיאורים. אני תמיד אומר, אם התורה הזהירה אז בדור של משה רבנו מהדברים האלה, אז לכאורה זה נראה טיפשי. מה אתה מזהיר אנשים ששמעו את הקדוש ברוך הוא אומר, אנוכי השם אלוקיכם, אתה מזהיר אותם לא לעשות עבירות עם חיות או עם בני מינם? מה, זה בושה לאינטליגנציה הזה, כאילו, כן? אז כמו שעכשיו אתה תבוא לאיזה רב גדול, תגיד לו, תשמע, אני יודע מה, זה משהו שכבר הוא יסתכל עליך, כאילו, איך אתה בכלל מעז להגיד לי כזה דבר, כן? דבר כזה פשוט, כן? כמו שאתה בא עכשיו לרב עובדיה, אומר לו, אתה יודע, כבוד הרב, צריכים לקבוע עיתים לתורה, ללמוד תורה כל יום. הוא לא יבין אם אתה נורמלי, אתה אומר לי, כל החיים שלי הייתי בתורה, לא מפסיק דקה ללמוד, כל דקה פנויה, אומר לי, צריכים... אז זה כאילו ככה זה נשמע, לא? מה אתה אומר לנו לא לעשות עבירות כאלה? מה, אתה מדבר איתנו, אנחנו דור דעה, דור שיצאנו ממצרים, שמענו את הקדוש ברוך הוא, נעשים לנו ניסים, נופל לנו לחם מן השמיים, אתה אומר לנו לא לשכב עם בהמות, נכון? אז אתה רואה, אם התורה דיברה על זה, סימן שתמיד היה לזה יצר הרע. ועובדה, מה, הבעיה היא, זה שעושים את העבירות, כל אחד יענש בעבירותיו, אף אחד לא נמלט מן הדין. אבל זה שהופכים את זה לחוקי, כבר רשמי, זה חוקי המדינה, זאת אומרת חוקי סדום ועמורה. בסדום ועמורה עשו עבירות שגם עשו במקומות אחרים. זה לא רק בסדום עשו את המעשים האלה. עד היום בעברית, שמישהו אונס בחורה או שעושה לה מעשים מגונים, קוראים לזה עשה בה מעשה סדום. השופטים הדבילים שיש בארץ, הם בעצמם לא יודעים מה הם אומרים אפילו. שהם אומרים, אני שופט אותך על מעשה סדום ל10 שנים במאסר, תשאל את השופט מה זה מעשה סדום, הוא לא יודע שזה בא מסדום ועמורה. הוא לא למד תורה, הוא בא מהקיבוץ, הוא לא מבין כלום מהחיים שלו. הוא רק חושב שהוא אינטליגנט, כן? הוא לא יודע מה זה מעשה סדום. מעשה סדום, הכוונה זה מה שהיו עושים בסדום. כל הזמן, כל הזמן. אסור אורחים, חייבים לגנוב, מי שמרביץ לחברו, אז דווקא המרביץ מקבל פרס, כל מיני חוקים. הם עשו בכוונה חוקים שאף אחד לא ירצה לגור שם. בכוונה. למה? כי הם לא רצו אנשים זרים. כמו היום, גם היום זה טבע בעולם, אף אחד לא רוצה אנשים זרים. תמיד דינה של חברה שהיא שונאת אורחים. למשל, בארץ הביאו את האתיופים, לא מוצא חן בעיני אף אחד, לא, מה עשו את זה, בשביל מה, טעות, עכשיו הביאו את הרוסים, טעות, לא טעות. פה באמריקה, מביאים עמים אחרים, כולם כועסים, המקסיקנים פולשים, כולם כועסים, גרמניה, עכשיו באים הטורקים, הם יוצאים מדעתם, הערבים בכל מדינה ומדינה, הם יוצאים מדעתם, הם לא עושים שום דבר בנידון, בגלל חוקי הדמוקרטיה המטופשת שיש שם,
אבל הם אוכלים את הלב. דבר עם אירופאים, הם יוצאים מדעתם מזה, שהם כבשו להם כל פינה, כן? זה דרך העולם, אין מה לעשות. גם אצלנו בקהילות החרדיות זה ככה. תבוא לקהילה של חסידים, פתאום ייכנסו לשם כמה ספרדים, מרוקאים, פרסים, ככה קצת בלבוש שונה, מבטא שונה, הם יצאו מדעתם. תבוא לקהילה סורית, תכניס שם כמה בלונדינים עם עיניים כחולות, עם מבטא יידישי, הם יצאו מדעתם. לצערנו, זה טבע העולם, טבע האנוש, אין מה להחביא את זה, זה טבע אנושי. טבע, בן אדם אוהב אנשים כמותו, שגדלו איתו, שמדברים באותה שפה, שמתלבשים אותו דבר, שאוכלים אותו. תבוא לבוכרי, תגיד לו תתחתן עם אשכנזי, זה גזר דין מוות בשבילו. אם הבן אומר לו, אבא אני רוצה להתחתן עם אשכנזיה או הפוך, כמעט יושבים שבעה. למה? זה לא אחד משלנו. מה עכשיו נעשה איתם? מה נאכל גפילטע פיש, נשב איתם, אנחנו רגילים לשתות, לאכול אוכל בוכרי, פתאום עכשיו נבוא, ייתנו לנו אוכל מתוק. כבר עושים את החשבונות האלה, כן? אותו דבר הפוך. הנה אשכנזי, תשמע, איזה בוכרי, איזה קפקזי, ככה, עם מנטליות של מוסלמי, שרוצה לשלוט באשתו ככה, והוא עכשיו יהיה הבעל שלי, של הבת שלך. הוא יקפוץ מהחלון. אז מה אנחנו רואים? אנשים לא רגילים לשינויים. לא אוהבים. לא, המנטליות שלך תשמור אותה אצלך, את המנטליות שלי תשאיר פה. זה המציאות של העולם. אבל בסך הכל הכללי, אנחנו צריכים להיות מעל זה, כי אנחנו יש לנו תורה, וכל ישראל ערבים זה לזה. כולם, אנחנו כולם אחים. לא, בתורה לא כתוב, אלה האחים האלה, ואלה לחוד וזה. אז גם אנחנו רואים פה במציאות שלנו, אפילו בקהילות החרדיות, לא מקבלים זרים בקלות. קצת מקבלים. 2, 3, כדי לא להגיד שאנחנו גזענים, מעלימים עין. שמתחיל להיות קצת יותר מדי, כואב להם. מתעצבנים. אותו דבר בבתי כנסת. יש לך בית כנסת, נגיד סתם, אפגנים. לאט לאט נכנסים אחרים, הם עושים ועידת חירום. מה הולך פה? עומדים לגזול לנו את המנהגים שלנו. אותו דבר, כל מקום ומקום, רק ברגע שהאורחים מתחילים להוות רוב, הם מתעוררים. וואו, רגע, עוד מעט כבר לא נוכל לעשות את המנהגים שלנו. כן, זה טבע העולם. בכל מקרה, אז הקדוש ברוך הוא נתן פה מכה, והקדוש ברוך הוא, אתם באים לעשות לנו חוקי סדום, להגיד שמותר להתחתן גבר עם גבר, להגיד שאין בזה שום דבר, עוד מעט תהפכו את המקום הזה גם לסן פרנסיסקו, ילכו יד ביד ברחובות. אני אראה לכם, אלמד אתכם לקח, לא תבינו בטוב. איך אומרים בצבא? מה המשפט הכי מפורסם בצבא? מי קנה בצבא? מישהו כאן בצבא? טוב, אתם אמריקאים כולכם. מה אומרים? אומרים מי? מה שלא בא דרך הראש, בא דרך הרגליים. תודה מנשה. מה שלא בא דרך הראש, בא דרך הרגליים. מה פירוש? אתה לא רוצה להבין בדרך הטובה? תבין בדרך הקשה. לא רוצה להבין לפי חוקי התורה, לפי השכל הישר, הרי עזבו תורה. נגיד אדם לא שמע מעולם על תורה. נגיד שהעולם לא ידע כלום מתורה. שכחו מזה. נגיד רק עם ישראל נמצאים באיזה מקום חור נידח שאף אחד לא מכיר, ורק לנו היה התורה, ולעולם לא הייתה התורה. עדיין, מה זה שייך לתורה בכלל? אתה רואה יש טבע, אתה רואה שהטבע מסודר, אתה רואה שיש זכר ונקבה, אתה רואה שרק זכר יכול לעבר נקבה, אתה רואה שהזכר בנוי בצורה כזאת שהוא משלים בדיוק את הנקבה, יש לה את האיברים לקבל את הזכר, או יש לו את האיברים להיכנס לנקבה, אתה לא רואה מה הולך פה? מה אתה בא עכשיו לערב את הטבע? בלי קשר לקדוש ברוך הוא. מה עכשיו אתה בא לערב? יש טבע עכשיו, יש יצרן לטבע, אתה לא יודע מי הוא, מה זה משנה, עזוב דת. יש עכשיו יצרן לטבע. היצרן יצר את הטבע בתחכום אדיר. פירות, ירקות, חמצן, כל מה שיש, חיות, בהמות, עופות. אתה רואה שיש בטבע סדר. אתה בא לערער על חוקי הטבע, אתה צריך להבין שזה יביא עליך אסון. זהו זה, בלי קשר לדת. ועל אחת כמה וכמה, לאלה הנוצרים, הטיפשים המטופשים האלה, שהם קוראים את התורה, והם קוראים לזה The Old Testament, חלק א' של בורא עולם, וכאן כתוב כל הדברים האלה, ובסוף הם עושים חוקים פה בקונגרס, שזה מותר, אז הקדוש ברוך הוא אומר, אוקיי, מערערים על חוקי היסוד, מערערים על הקיום של העולם, מה יקרה? מה קרה בסדום? לא ראיתם מה עשיתי לאלה שעשו את זה לפניכם? הורדתי עליהם אש מן השמיים, ושרפתי את כולם, מיליונים עלו באש. למה? כי היה חוקים כאלה של סן פרנסיסקו וניו יורק, ותל אביב. תל אביב, העיר הגאה בעולם, אוי לבושה, אוי לכלימה. העיר מספר 1 לזוגות חד מיניים.
מתגאים בזה, מייצאים את זה ככבוד. עם הספר, בנים אתם להשם אלוקיכם, בכם בחרתי מכל העמים, נהיינו השפלים שבאומות. מה? אם אנחנו מתגאים בכזו תועבה וזוהמה, כן, מילא אתה עושה את העבירות האלה בגלל התאוות שלך, בגלל שאתה סוטה, אתה מתחבא בחדרי חדרים, כמו איך הם קראו לזה, בתוך הארון, כן? נו, אז לפחות אתה מתבייש במעשיך. אני גם מדברים איתי כאלה בחורים שיש להם את הבעיה הזאת, אבל לפחות הם ברי דעת. אומר לי, אני שונא את זה, אני סובל ממצבי, הלוואי שלא הייתי ככה, הלוואי שלא היה לי את התאווה הזאת, כן? אז אתה רואה, הבן אדם בא, איך אומרים, מבקש, מתחנן לעזרה, אבל רובם הם לא כאלה. יוצאים להפגין בראש חוצות, להראות את הזוהמה שלהם בכל פינה, ומדי פעם הקדוש ברוך הוא מנחית מכה. רק מה קורה? שהקדוש ברוך הוא בא להכות את עם ישראל, הוא עושה את זה במידת הרחמים, גם שכבר יש פיגועים, טרור, טילים, שימו לב, כמעט ואין נפגעים. מה שלא קורה בארץ, כמעט ואין נפגעים. בדרך הטבע, מזמן כבר הייתה צריכה להיות רעידת אדמה קטלנית בארץ שתנקה את כל הארץ. בדרך הטבע. שימו לב מסביבנו במזרח התיכון, טורקיה, איראן, מה שקורה. בכלל גם תראו מה קורה בעולם, בכלל כולו, כמעט כל מדינה מוכת אסונות. תראו מה הולך בסוריה, כל יום 200-300 הרוגים. מרחץ של דמים, יורים בילדים, בנשים, כל יום פגזים, טילים, מטוסים, מה? כבר שנתיים, שנה ומשהו. זה טוב אבל, לא? זה טוב או לא טוב, זה איך אומרים, הקדוש ברוך הוא מעסיק אותם בינם לבין עצמם, כי אם הם היו חיים בשלום, הם היו באים כולם עלינו, כדי שזה לא יקרה, כמו שהקדוש ברוך הוא עשה במגדל בבל. מה היה במגדל בבל? בלבל אותם. ברגע שהוא בלבל אותם, התחילו לריב אחד עם השני. למה? הם היו באחדות. מה שאחדות, הקדוש ברוך הוא רצה להראות לנו, אחדות מביאה הצלחות. גם אחדות של רשעים, גם אחדות של אנשים, שומעים? אחדות של אנשים שהם נגד השם, האחדות עוזרת להם להצליח. זה מדהים. זה אפילו כתוב בדרך שאדם רוצה ללך, מוליכים אותו. אפילו הרשע הכי גדול, מוליכים אותו מן השמיים, כן? לעשות את העבירות שלו. הוא בחר, אז מוליכים אותו מן השמיים לעשות את העבירות שלו. עכשיו אני דיברתי על חוקי סדום ועמורה. מה הייתה הפרשה שלנו השבת? אברהם אבינו, לך לך, כל הסיפור, סדום ועמורה. יש 5 ערים, זה מאוד דומה, שימו לב, הקדוש ברוך הוא הביא כאילו הגלגל חוזר. אז היו 5 ערים ששם היה מרכז הביזנס בעולם. סדום ועמורה ועוד ערים אחרות. כל 5 ערים האלה, זה כמו מנהטן בדיוק, כמו ניו יורק. גם ניו יורק יש 5 ערים, ברונקס, ברוקלין, מנהטן, קווינס וסטטן איילנד. גם 5 בורוז כאלו. ומנהטן זה כמו הסדום של אז, שזה היה האמריקן של העניינים, כן? וזה בדיוק דומה מאוד למה שהיה אז. ואז אברהם אבינו מתחנן לקדוש ברוך הוא, אולי יש שם 50 צדיקים. יש 5 ערים, הוא עושה חשבון, צריך שיהיה מניין כשר לפחות, בכל עיר. אולי יש שם 10 בכל עיר, לכן הוא הגיע לחשבון של 50. הוא אומר לו, הקדוש ברוך הוא, אין. אם היה 50, בזכות ה50 האלה, אני לא ישמיד. זאת אומרת, מה למדנו מזה? מי פיקח פה? קודם כל ראינו כאן כמה דברים מאוד מעניינים. דבר ראשון, ראינו שאברהם אבינו מתפלל להציל עיר מלאה ברשעים. מצד אחד כתוב, בעבוד רשעים רינה. שהרשעים עובדים מן העולם, זה רינה. רינה זה שמחה, כן? אז זה רינה לעולם. אז העולם צריך להיות שמח. כמה שפחות רשעים בעולם יותר טוב. לא רק זה, כתוב, רשעים ישנים, בזמן שהם הולכים לישון, טוב להם, טוב לעולם. צדיקים ישנים, רע להם, רע לעולם. למה? שרשע ישן הוא מפסיד מצוות, כי כשהוא ער הוא כל הזמן עושה מצוות. כשהוא ישן הוא כמו בטל מן העולם, כן? אז זה רע לו ורע לעולם, כי גם הצדיק משפיע על כל העולם, לא רק על עצמו. כשהרשע ישן מצוין, כמה שהוא ישן יותר, ככה פחות עבירות בעולם. יש הרבה אנשים אומרים לי, תשמע, הבן שלי ירד מן הדרך, נהיה פושטק, ככה יושן, קם ב1, קם ב4, איך אומרים, אין לו חיים, אין לו סמים, כל הדברים האלו, כן? אז אני מה אומר? אני אומר לו, טוב, עכשיו שהוא כבר במצב הזה, תן לו שישן כל הזמן.
תן לו כל הזמן שישן. אדרבה, שים לו כדורי שינה, הוא כבר בא להתעורר, ישן עוד 10 שעות. למה? לטובתו. מה עדיף שיער? הרי שהוא ער מה עושה? מעשן סמים, מוכר סמים, קונה סמים, עושה עבירות, חברה יש לו, עושה את האיסורי כרת, גונב כי אין לו כסף לסמים. מה הוא מועיל לעולם? לעולם הוא ודאי לא מועיל. לעצמו הוא גם הורס את עצמו, הורס את נשמתו. ככה תן לו שישן על גיל 18, גיל 18 התחיל קצת להתבגר, יצא מהגיל טיפש 10. לא סתם קוראים לזה בארץ גיל הטיפש 10. אתה גם לא יכול לדבר אליהם בינה לנוער האלה, הראש שלהם אטום. הוא חושב שהוא חכם ואתה טיפש, הוא כבר רותם את הראש שלו, לא רוצה לשמוע. מגיע קצת לגיל יותר מבוגר, הוא מתחיל להקשיב קצת, שומע מוסר, רואה מה הולך בעולם, רואה אנשים שכמוהו נפלו. אמר לי איזה נער אחד, הוא אפילו לא בן 17, אומר לי, אני הייתי עושה סמים כל יום, אבל חבר שלי לקח איזה סם וממש כמעט מת, והיה לו ממש מצב קשה, לקחו אותו לבית חולים, אז מאז אני למדתי לקח, אני כבר לא עושה יותר. לפחות היה לו שכל, האחרים, החברים האחרים ממשיכים, הם גם רוצים להגיע יום אחד למצב של ההוא, כן? אבל הוא היה לו שכל לפחות, נכנס בו פחד. דרך אגב, תדעו לכם, מישהו שואל אותך מה זה סימן לחוכמה? מה הם הסימנים של חכם? איך מזהים אדם חכם? דבר הראשון, בושה. זה המעלה הראשונה שמראה על אדם שהוא חכם. אדם שקיימת בו מידת הבושה. מה הראיה בתורה לזה? מה הראיה בתורה? בואו נראה מי חריף פה. יפה מאוד. בזבז את זמנו פה בקורסה בקווינס, במקום להיות בישיבה. כן, מה זה? האדם הראשון, לפני שאכל מעץ הדעת, עוד לא היה בו דעת. הדעת נכנסה בו אחרי שאכל מן העץ. אז בדבר הראשון שהוא עשה, אחרי שהוא ואשתו אכלו מן העץ, נכנסה בהם מידת הבושה, והתבוששו. ראו שהם מרומים, פתאום הם הבינו שזה מגונה. מהר רצו להחביא את עצמם. זאת אומרת, לפני, לא היה בהם בושה. רוב העולם היום, יש להם בושה, אין להם בושה. מסתובבים ערומים, עושים דברים בסרטים. אני פעם אמרתי, אני לא מבין דבר אחד. עזוב, אני תמיד אומר, עזוב דת רגע. דת זה תוספת. קודם כל בוא נהיה בני אדם, אחרי זה נדבר על להיות צדיקים. אני אומר עכשיו, בחורה, יהודייה, גויה, אין תורה, אין כלום, תשכח מזה, בסדר? עכשיו בתור בן אדם, מציעים לך לשחק בסרט מלוכלך, אפילו ייתנו לך מיליונים. אתה עשית הסרט הזה, גמרנו, לא בשליטתך יותר, הוא יהיה בכל העולם מפוזר. מחר הילדים שלך יראו את זה. איך בן אדם יכול לחיות, תחשוב על ההיגיון הזה. עכשיו האישה בת יום אחד היא מגיעה לגיל 35, 40, יש לה בן 18, בת 17, יום אחד באים עם החבר'ה, מראים את אמא שלהם, עושה כאלה דברים. רק מהמחשבה אני הייתי מת. נגיד אחד שהיה חילוני וחזר בתשובה ועשה את הדברים האלה בעבר, ועכשיו הוא נודע לו שעומדים להראות לבן שלו מה הוא היה עושה, הרי הוא היה מתאבד רק מהבושה. הוא היה בכל מחיר שבעולם הולך למנוע את זה. היה מפוצץ את הבניין רק שלא יראו לבנים שלו מה הוא היה עושה, או היא. רק מהיגיון הבריא, בלי קשר לדעת. דבר עכשיו חילוני. אתם יודעים, פעם היה מעשה כזה בארץ, תשמעו טוב. מעשה שהיה, נורא והיום. היה איזה אחד חשמלאי, ונתנו לו עבודה בבית מלון באילת. הוא גר בתל אביב, אז החברה שלו נתנו להם עבודה במלון באילת. אז הם התחילו לעבוד יום חמישי בבוקר, חשבו שיגמרו עד יום שישי, התעכב העבודה. אז בסוף הוא התקשר לאשתו, אמר, תראי, תשמעי, אני יכול עכשיו, שבת לא עובדים פה, זה וויקנד וזה במלון, אני יכול לבוא, אבל אני צריך לחזור לכאן מוצאי שבת, אז מה הטעם? עד שאני אגיע, ועד שזה כבר לא נשאר לי זמן להיות בבית. המלון נותן לי חדר, אני אשאר פה, ואני בעזרת השם אגמור את העבודה יום ראשון, ויחזור יום ראשון בלילה. אומרת, טוב, אתה צודק, מה ההיגיון? בקיצור, עכשיו בן אדם יושב במלון יום שישי לבד, מתחיל להשתעמם, מחפש שם בספר טלפונים, רואה נערות ליווי. אומר, טוב, מה אם אני כבר הזדמנות, אני בלי האישה, אז נפגוד. מתקשר לסוכנות הזאת, תשלחו כך וכך, בסדר. אז הוא בן אדם בשנות ה-40 לחייו, הוא מבקש בחורה צעירה. שולחים לו בחורה, הוא בבית מלון, דופקים בדלת, הבן אדם פותח את הדלת, את מי הוא רואה? הבת שלו. בת שלו הסטודנטית. היא אומרת שהיא סטודנטית באוניברסיטה, ויש לה הרבה שיעורים, והיא לומדת, ובכלל נערת ליווי.
איך שהוא ראה את הבת שלו נכנסה, הוא התחיל לצרוח, להשתולל, לבכות, מתוך זה הוא קיבל התקף לב ומת. זה מעשה שהיה בארץ. זה תיקון שלו. זה תוך זה שעכשיו היא פתחה, הוא ראה את הבת שלו שהיא נערת ליווי, הוא קיבל התקף לב ומת. עכשיו תאר לך שהוא היה רואה אותה ממש בסרט. אז בזה הוא לא יכל לעמוד מעמד. הוא ראה אותה עוד רק מהמחשבה. היא לא ידעה, הן לא יודעות. הן מקבלות קריאה שמרחק, כמו נהג מונית. אומרים לו, הולך לרחוב זה וזה, זהו. לא, אבל היא לא ראתה, זה אבא שלה. כשהיא נכנסה, היא ראתה. פתח את הדלת, נגמר הסיפור, וברגע זה הכל נגמר. כבר היה מאוחר מדי, כן? אז מה אנחנו רואים פה? שהדברים האלה, אני אומר, הדברים האלה זה נורא והיום. רק מזה עכשיו תוסיף על זה יראת שמיים, דעת, עין רואה ואוזן שומעת, וכל מעשיך בספר נכתבים, ועתיד אדם ניתן דין וחשבון. כל הדברים האלה של התורה ושל חז"ל, בכלל אתה אבוד. כן? אני מדבר עוד בלי קשר לדעת. נחזור אז לעניין. אז קודם כל אנחנו רואים שלמרות שבאבות רשעים רינה, אברהם מתפלל כדי להציל אותם. למה? כי הוא צדיק הדור. השם אומר לו, אתה אברהם, אברהם עבדי, אברהם מואבי, כן? אברהם העברי. מה זה אברהם העברי? שהוא מעבר אחד של העולם, וכל העולם מן העבר השני. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא גם אומר, מה, אני הולך להשמיד את סדום, ואני אסתיר כזה דבר מעבדי אברהם? איך אני יכול להסתיר? זאת אומרת, מה רואים מכאן? שיש צדיק, צדיק גדול, לא סתם צדיק מקומי, צדיק גדול, אז הקדוש ברוך הוא מרגיש שהצדיק הזה הוא שותף שלו בניהול העולם. דבר מעניין מאוד, זה ממש הקדוש ברוך הוא מראה לך איך הוא חושב. אומר, אני אסתיר מאברהם כזה דבר, מה, אברהם יקום בבוקר ויראה שמיליונים מתו מאש שירדה מן השמיים? אני חייב לאברהם משהו? שיגיד תודה שאני נותן לו חמצן ואוכל וכסף וכל מה שהוא צריך. מה אני חייב לו? אני חייב לגלות לו מה אני הולך לעשות בעולם? לא, אני לא חייב, אבל הקדוש ברוך הוא הרגיש מחויבות כלפיו. תראו איזה דבר מדהים זה. כמה משתלם להיות צדיק? כמה משתלם? אם אנשים יודעים כמה משתלם, בלי קשר לעונש, גם אם לא היה עונשים בכלל, רק מלהיות צדיק כמה משתלם. ללמוד תורה, להיות צדיק, להיות ירא שמיים, כמה משתלם. אתה רואה שהקדוש ברוך הוא אומר לך, אני לא אעשה משהו בעולם לפני שאני אתייעץ וידבר עם זה עם אברהם אבינו, שלא יהיה מופתע. ואחר כך אברהם מנהל ויכוח עם הקדוש ברוך הוא, ורואים שהקדוש ברוך הוא קיבל את הטענות של אברהם אבינו. אברהם, תהרוג צדיק עם רשע? תספה צדיק עם רשע? תראו מה הוא אומר לו. אומר לו ככה, תראו. בואו אני אקרא לכם שתראו מילה במילה מה הולך כאן. אומר לו, אומר ככה. קודם כל הקדוש ברוך הוא אומר, ואברהם יהיה לגוי גדול ועצום. יצא ממנו עם גדול, כן? ונברחו בו כל גויי הארץ, כל העולם איכשהו יקבלו ברכה בזכותו. כי ידעתיו, אני יודע אותו, למען אשר יצווה את בניו ואת ביתו אחריו. אז רואים מה הדבר הכי חשוב בעיני השם? לא רק שתהיה צדיק, שתדאג שהילדים והנכדים שלך גם יהיו צדיקים. מה השם אומר? אני יודע שאברהם יצווה את בניו ואת בני ביתו, שישמרו את דרך השם, ושמרו דרך השם לעשות צדקה ומשפט. כן? למען אבי השם על אברהם את אשר דיבר עליו. זאת אומרת, למה אני אוהב את אברהם? לא רק בגלל שהוא צדיק, הוא מזכה הרבים גם, הוא מעביר את זה הלאה. לכן, ויאמר השם, זעקת סדום ועמורה כי רבה, כבר אי אפשר, הקדישו את הסאה, אי אפשר יותר לסבול אותם, וחטאתם כי כבדה מאוד. זה הסוד של החיים, תדעו לכם. הרבה פעמים אדם שואל, תראה, הנה אני עושה עבירות קשות, בינתיים הכל בסדר, חצי שנה, שנה כבר, רק אני והשם יודעים שאני עושה את העבירות האלה, אבל בינתיים הרב אמר, מות יומת, בדרשות, שום דבר עוד לא קורה לי. כל שבת מניע את האוטו, נוסע על כדורגל, מעשן בשבת, עושה עבירות, עושה איסורי כרת, נו, בינתיים אני עוד בסדר. אתה לא בסדר. כל עבירה עלית עוד מדרגה, עד שהחטאים שלך כבדו כבר, יותר מדי כבד. ואז באה המכה ואי אפשר לתושש ממנה יותר. שבאה המכה, איבדת רגל, איבדת ראייה, נהיית נכה, נהיית משותק, מתת, כל הדברים האלה שקורה לאנשים, זה תהליך ארוך של אגירה. הם אוגרים, רק לכל אחד יש נקודת שבירה אחרת. למה? תלוי איפה הוא נולד,
תלוי איזה בית ספר הוא היה, מי ההורים שלו, איזה סביבה הוא גדל, כמה שכל יש לו, כמה הוא חכם, כמה הוא טיפש. הכל הקדוש ברוך הוא מביא בחשבון. אדם חכם ואדם טיפש זה לא אותו דבר. אדם טיפש מקלים איתו יותר, כי איך אומרים הוא אהבל, הוא לא מבין הרבה, הוא גם בחיים שלו טיפש, גם בביזנס הוא טיפש, בהרבה דברים הוא הורס לעצמו את החיים, לא רק בדת. אז הקדוש ברוך הוא מבין, טוב, אין לו הרבה יכולת זה, אני בראתי אותו טיפש. אז לכן יש לי יותר סבלנות אליו, אבל החכם, איזה סבלנות מגיע לו שיהיה? הוא מבין, הוא צ'יק צ'ק מבין עניין. הוא יודע מה זה מות יומת, הוא יודע מה זה חיי נצח, הוא מבין עניין. אז למה שיהיה לי אליו הרבה סבלנות? זה גדל בבית של רבנים קדושים, זה גדל בקיבוץ. אני לא יכול את שניהם לדון אותו דבר, צריך להבין מאיפה הוא בא, כן? לכן, הקדוש ברוך הוא יודע מה מצבך, אתה אפילו לא יודע את מצבך. למה לשחק באש? זה מה שהרמב"ם כותב, עשה מצווה אחת, מכריע את עצמו ואת כל העולם לכף זכות. עשה עבירה אחת, מכריע את עצמו ואת כל העולם לכף חובה. תמיד תסתכל על עצמך שאתה 50-50. במצווה או בעבירה הבאה תכריע את חיי הנצח שלך. ככה זה ימנע ממך לעשות עבירות. אז מה השם אומר? ויאמר השם זעקת סדום ועמורה כי רבה וחטאתם כי כבדה מאוד. אי אפשר כבר להחזיק את המשקל של החטאים שלהם מבחינה רוחנית, כן? אז עכשיו מתחיל כל העניין הזה, ואברהם עודנו עומד לפני השם. זאת אומרת, אנחנו רואים שאברהם אבינו עומד בתפילה לפני הקדוש ברוך הוא, ויגש אברהם ויאמר, האף תספה צדיק עם רשע? אברהם אומר לקדוש ברוך הוא, מה, אתה תהרוג את הרשעים עם הצדיקים? מה השאלה? הגמרא אומרת, בזמן שיש רשות למשחית להשמיד, לשטן הכוונה, למלאך המוות, הוא לא מבדיל בין צדיק לרשע. למה? בא ההוריקן עכשיו. ההוריקן מבדיל עם הבית של צדיק או הבית של רשע. כל השכונה הוא שוטף, כולם נפגעים, גם הבתים של הצדיקים. נופל עכשיו חס ושלום פצצת אטום באיזה עיר, הוא מוחק את כל העיר, כולל הצדיקים, כולל את כולם. הוא לא מבדיל. יש מאמר חז"ל, אוי לרשע ואוי לשכנו. למה אתה גר עם הרשעים? תיבדל מהם. מה אתה גר בוויליג'? מה אתה גר בדיזינגוף? מה אתה גר במקומות של כל מיני זנות וזימה ופריצות? שאפילו מסעדה כשרה אחת נורמלית אין באזור, או בית כנסת אחד נורמלי. היום בימינו אנשים עוברים דירה, בטיפשותם, קודם כל בוחרים בית, אוהבים את הבית או את הדירה, מחליטים לעבור, עוברים, עכשיו שוברים את הראש, איפה נשים את הילדים, איזה בתי ספר, איזה ישיבות יש כאן, איזה בית כנסת, איזה קהילה, טיפש. אלה הדברים הראשונים שצריכים לבדוק לפני שבכלל חושבים לקנות בית באותו אזור. אתה רוצה לעבור דירה, הבית שלך קטן, האזור שלך לא טוב, מה החשבון? א', לאן רוצים לעבור? דבר ראשון, מקום עם בית כנסת כשר, מקום עם הנוסח שלי, אני ספרדי, אני תימני, אני חסיד, אני ליטאי, תודה. מה אני? אני רוצה להיות שייך למקום שלי, איך שהתחנכתי, הדרך שלי, ההשקפה שלי. יש ישיבה, יש מקום ללמוד תורה. איפה אני אכניס את הילדים ללמוד? נגיד שיש הכל, יש בית כנסת טוב, יש רב טוב, יש חנויות כשרות, יש הכל. שכנים טובים, צדיקים, אבל אין באזור הזה ישיבה. אין ישיבה. אין מה לדבר על הבית בכלל. אין מה לראות את הבית בכלל. קודם כל, לאן אני רוצה לעבור? אני רוצה לעבור לעיר הזאת? שאלה ראשונה, יש שם ישיבה? אין על מה לדבר. עוברים הלאה. בואו ננסה את העיר הזאת. יש שם ישיבות? כן. יש גם בתי כנסת טובים? כן, יופי. יש ישיבות לילדים, בתי ספר לילדים, מלמדים טוב. יש הצלחה שם, הילדים יוצאים כמו בני אדם או יוצאים קופים? מה הם יוצאים? ילדים או שימפנזות? מה הם יוצאים? יוצאים ילדים? אוקיי, עכשיו בואו נבדוק בתים. זה הסדר הנכון. מה פתאום? התאוות שלנו יכתיבו לנו איך לחיות? התורה צריכה להכתיב לנו איך לחיות. תורה מלשון הוראה. לא התאוות של האדם ראה איזה בית יפה, איזה אחוזה יפה, אם אני יודע מה ליד חוף הים, מתלהב מהבית. מה זה חשוב הבית עכשיו? קודם כל הסביבה, אורח חיים. מי יהיו השכנים שלך? אתה קם בבוקר, בשבת, מעשנים לך מעליות, טלפונים, אתה רוצה לרדת לבית הכנסת, חוף הים אצלך בשכונה.
איזה מין עבירה זאת? יש כאלה אבל... רגע, מחילה, אי אפשר לדבר, יש כאן הקלטה, אני מצטער. אז הנקודה היא, אני אומר לכם, מה הנקודה פה? ואני צריך לדעת איפה אני עובר, מי השכנים שלי, הם יורידו אותי יחד איתם. והראיה זה לוט. מה הראיה? לוט היה צדיק עד איזה זמן מסוים. פתאום החליט לעבור לסדום, ביזניס. הוא היה צריך להיפרד מאברהם, הוא רוצה עכשיו לגור בסדום. אז זה כמו עכשיו צדיק בישראל, היה עד עכשיו גר במאה שערים, בני ברק, בכותל, עכשיו מציעו לו איזה הצעת עבודה, הוא עובר לאיזה קיבוץ. רוצה לעבור לקיבוץ. הקיבוץ, עובדים בשבת, חולבים את הפרו, הכל כרגיל, קוצצים את העצים, קוטפים תפוזים, הכל כרגיל. מה לך ולקיבוץ? עכשיו תגידו, טוב, הוא רוצה לעשות זיכוי הרבים. הוא רוצה להחזיר אותם בתשובה, אין בקיבוץ בית כנסת. הוא רוצה לארגן מניין, הוא רוצה לתת שיעורים, מה רע? אין שום בעיה. אתה רוצה לזכות את הקיבוץ, לקרב אותם לקדוש ברוך הוא, להראות להם א' ב' של יהדות, מצוין. תלך בערבים, תן דרשה ותחזור לביתך. מה אתה עובר לשם עם הילדים שלך? מה הראיה שאסור לעשות כזה דבר? הגמרא אומרת, רבי יוסי הלך ברחוב, מצא אותו איזה עשיר אחד גדול. אומר לו, רצונך שתדור עמנו, תבוא לעבור עם המשפחה שלך לגור אצלנו בעיר, ואנחנו ניתן לך כמה כסף וזהב שתרצה. כמה שתרצה ניתן לך, כן? אז מה הוא ענה לו? אין להם רב. מה רצה העשיר? רצה שהוא יבוא, יהיה להם בית כנסת, שיקימו קהילה, שיהיה בית כנסת, שילמד אותם תורה. לא ביקש ממנו לבוא להיות רקדנית בטן, כן? ביקש ממנו לבוא להיות הרב של המקום. מה אמר לו? אם תיתן לי את כל הכסף שבעולם, וכל הזהב שבעולם, אין אני דר אלא במקום של תורה. אין תורה, אני לא בא. אתם רוצים שאני אבוא, אתן לכם דרשות? עד שאתם תחליטו לפתוח בית כנסת, לפתוח ישיבה. אני פעם הלכתי להוליווד בפלורידה, שכונה מוקפת בחומה על אגם, איפה שהתנינים שם בפלורידה, וילות, הכל, גרים שם המון ישראלים. לא היה כלום שם, לא היה בית כנסת. באתי פעמיים לשם, נתתי 2 דרשות ארוכות, באו המון אנשים שם, בתים גדולים. אחרי 2 הדרשות האלה התעוררו שם, הבינו שחייבים להקים בית כנסת. היה שם איזה 2 דתיים בקושי, וזהו. ועכשיו, ברוך השם, מהדרשות חזרו בתשובה, ופתאום אני שומע, החליטו להקים בית כנסת, הזמינו ספר תורה מירושלים, הקימו קהילה. עכשיו, אחרי שהקימו קהילה, יש בית כנסת, אז שייך לדבר על לעבור לשם. אם, נגיד, לו יצויר, אם היה מציאות כזאת. אבל לפני זה, על מה יש לדבר בכלל? מה, תעבור לשם ואין לך אפילו מניין? יש הרבה רבנים שעשו את הטעות, עזרו לאיזה מקום, כל בוקר עומדים 3/4 שעה, מתחננים לאנשים לבוא להשלים מניין, ובפועל הם בכלל לא משלימים מניין. הם מחללי שבת. מחלל שבת הרי הוא כגוי לכל דבר. הוא לא משלים מניין. סתם מבזבזים את הזמן שלהם. אז מה האלטרנטיבה? להתפלל יחיד? זה גם כן ייאוש. להיות באיזה מקום נידח, גדלת במקום של תורה, היית בישיבות, כל המשפחה שלך חרדים, כל הרחוב שלך היה 20 בתי כנסת ברחוב אחד, פתאום אתה באיזה חור נידח, הילדים שלך רואים אותך ככה, אין ישיבות, אין כלום, אז זה לא פתרון. לקרב אסור על חשבון הילדים שלך, ואסור על חשבונך, גם אם אין לך ילדים. תגיד חס ושלום עקר, אין לו ילדים. הוא רוצה לעבור עם אשתו לגור באיזה מקום שאין שם תורה. מה עם הנשמה שלו? אחרי שנה תבוא, תראה, הוא יושב משחק איתם ששבש. מה קרה, כבוד הרב? איפה הלך החליפה, איפה הכובע? מה זה? מכנסיים קצרים, ג'ינס, סנדלים. נהיה חצי קיבוצני כבר, למה? לא היה לו קהילה, לא היה לו מסגרת. אז הם הורידו אותו. זה קרה להרבה, אני אומר לכם, אני לא מגזים. אני אומנם מדבר קצת קיצוני, אבל זה לא הגזמות. לא בשמיים היא מה שאני אומר, זה מציאות שזה קורה. והנה הקדוש ברוך הוא אומר, אברהם מתחנן שאולי ינצלו. למה הוא אומר 50? אולי יש 10 צדיקים. השם אומר לו אין. אם היו 50 אני מקבל את ההצעה שלך, אני לא יהרוג את כל העיר. מיליונים ינצלו בזכות 10 צדיקים האלה. תראו את הכוח של הצדיקים. והיום בארץ הרמה של הכפיות טובה של אלה שאינם שומרי תורה ומצוות, היא כבר עברה מעל ומעבר לכל מה שהשכל האנושי יכול לסבול. לא רק שלא מכירים טובה ללומדי התורה, לא רק שלא משתחווים להם ומנשקים להם את הרגליים, תודה שאתם לומדים אצלנו בעיר תורה, כל היום מבזים אותם
כל היום מקללים אותם, כל היום יורדים עליהם, אוכלי חינם, אנחנו מפרנסים אתכם וזה. הם שכחו שבתורה כתוב קודם כל שזה חובתם. כי מי שלומד תורה חייבים לו שבזכותו אנחנו חיים. אז קודם כל אתה לא עושה לו שום טובה, אתה משלם את המס שאתה חייב שלם. כמו שאתה משלם מס לביטחון לצבא, אתה משלם שינקו את הרחובות, אתה משלם מים, אתה משלם ארנונה, אתה צריך לשלם לאלה שבזכותם אתה חי. אתה לא מקבל, זה לא בעיה שלי שאתה בור ועם הארץ. יש תורה, אפשר להוכיח אותה ב10 דקות שהיא מבורא עולם. אתה לא יכול להתנגד לה, אתה לא יכול לעשות כלום. אפשר להוכיח שהתורה מן השמיים, מי שיש לו ספק שיצפה בסרט שלי תורה ומדע, לא יהיו לו יותר ספקות. נו, עכשיו שאתה רואה שהתורה היא מבורא עולם, מה בורא עולם אמר? יש חוקים. מה אומר? אם לא בריתי יומם ולילה, חוקות שמיים וארץ לא שמתי. אין לעולם קיום בלי התורה. תורה מקיימת את כל העולם, לא רק את עם ישראל, את כל העולם. כל העולם זה בזכות התורה. נו, אז העולם מתקיים בשבילי, אני נושם, אני הולך, אני רואה צבעים, זה בזכות אלה שלומדים תורה. אז מה אני צריך? לבזות אותם או לנשק להם את היד? או לדאוג להם לכל מחסורם? מה עוד הקדוש ברוך הוא אמר? תלמיד חכם, כל הממלא כיסו וכזה, למלא את גרונו יין, למלא את הכיסים שלו בכסף, הוא מביא סחורה לעיר למכור, כולם צריכים לסגור את הסחורה שלהם כדי שהוא ימכור, הוא פטור מצבא, הוא פטור ממיסים. מה? יש גמרא מפורשת. הגמרא אומרת, איזה קיסר רומאי הטיל גזרה על העיר של רבי יהודה הנשיא שמה. אמר, תבנו לי תכשיט הון עתק עולה התכשיט. הוא רוצה איזה תכשיט, משהו מיוחד, עבודת יד. בקיצור, עשו חשבון כמה כל אחד מהעיר השתתף בהוצאה הזאת של הצורר, אז כל אחד יצטרך לשלם כך וכך, גם כן סכום גדול, מס. בא אומר רבי יהודה הנשיא, אני מצטער מאוד, רק אלה שלא לומדים תורה, שתורתם לא אומנותם, אלה ישלמו את התכשיט. כל אלה שלומדים תורה לא ישלמו את התכשיט. אלה באו, אמרו, מה פתאום? מה, אנחנו גם נשלם בשבילם? אוכלי חינם? מה הם עוזרים לנו? לא רוצה, אנחנו נשלם בתנאי שהם ישלמו. אמר, הם פטורים, הם לומדים תורה, הם לא ישלמו. אז אלה אמרו, אנחנו נעזוב את העיר. נעזוב את העיר. אמר, בבקשה, תעזבו את העיר. אומר, אם נעזוב את העיר, מי ישלם את המס? הם יהיו חייבים לשלם את המס, הבני ישיבות. אמר, בבקשה, תעזבו את העיר. חצי מהם קמו ועזבו. ארזו את כל הבית, נסעו לעיר אחרת. נשארו החצי השני. אמר להם, טוב, אתם תשלמו את כל המס. אמרו, לא רק שאנחנו עכשיו צריכים לשלם על אלה שלומדים תורה, גם החצי האלה שהברחת אותם מהעיר, גם עליהם נשלם. בקיצור, נפל עלינו כל המס. אנחנו רבע מהעיר, נשלם בשביל כל העיר. אמר להם, כן, אתם תשלמו. אמר, אז גם אנחנו נקום ונעזוב את העיר. אמר להם, בבקשה, תעזבו את העיר. כולם עזבו את העיר, נשארו רק בני הישיבות. הגמרא אומרת, מיד הקיסר הזה נמלח בדעתו, אמר, אתם יודעים מה, אני מוותר לכם הפעם. התבטלה הגזירה. אמר רבי יהודה, מכאן תלמד מוסר. כל הגזירה באה עלינו בגללם, שהם מבטלים תורה והם לא לומדים תורה ועושים עבירות. ועכשיו הם רוצים שבני הישיבות ישלמו על זה. אותו דבר על הצבא. כל הזמן צועקים. תלכו לצבא, טיפש מטופש. אם אנחנו נלך לצבא, 50 צבאות לא יגנו עלינו, אנחנו גמורים. מה שמציל אותנו עכשיו זה התורה. צריך גם צבא, אבל בעיקר התורה. יהושע שהלך למלחמה, חצי למדו תורה, חצי נלחמו. משה רבנו, חצי למדו, חצי נלחמו. תמיד, דוד המלך, חצי, 1,000 למטה כתוב. 1,000 לפה יושבים לומדים, 1,000 לפה הולכים להילחם. שומעים? אז מה אנחנו רואים פה? עכשיו, אתה רוצה שכולם יסגרו את הספרים, יעזבו את התורה הקדושה, שבזכותה העולם מתקיים, בזכותם אנחנו ניצלים, תורה מגנה ומצלה, מגנה ומצילה אותנו, ונלך עכשיו להילחם. מה גרם שאנחנו צריכים להילחם? העבירות שלנו. מה עוד מציל אותנו ממוות? התורה שלנו. כי אדם שלומד הרבה תורה ועושה עבירות, התורה יש לה משקל ענק בשמיים, ביום הדין, אפילו שהוא עשה הרבה עבירות, אבל התורה היא שכר ענק. כל עוד שאתה אומר מהפה זה מצווה בפני עצמה. אמרת מילה 5 אותיות, זה כאילו הנחת תפילין 5 פעמים. אז כמה שאתה עושה עבירות, אבל יש לך כל כך הרבה זכויות בזכות התורה,
שזה מטה את המשקל לצד החיובי. עכשיו הם רוצים שכל התורה תיפסק, מיליארדים של מצוות שעושים כל יום בארץ, ייפסק, ועכשיו אלה גם ילכו לצבא. אבל כל מה שגרם למלחמות ולמצב שאנחנו נמצאים בה, ש80% מחללי שבת, הולכים לקרקסאות ולכדורגל, אוכלים טרף, מלאה הארץ זימה, כל הארץ זנות, כל רחוב בית בושת, הביאו 800,000 רוסים מזרע עמלק, מילאו את הארץ בחזירים ובפרוצות, כל הארץ זימה, כל הארץ כפירה, קצת נקודה של אור יש בארץ, גם את זה רוצים לסגור. תחשבו איזה היגיון רקוב. אם היה להם שכל, קצת שכל, היו אומרים, בוא נשתוק. לפחות משהו חיובי נשאר לנו פה עוד בעם, עוד מישהו עוד קשור לקדוש ברוך הוא, מישהו עוד לומד תורה, עוד היהדות שנשארה זה בזכותם הרי תחשבו רגע, תסתכלו אצל הרפורמים, התחילו בערך לפני 200 וכמה שנים, אחד מהם לא נותר, ראיתי פעם גרף של הסוכנות היהודית, חרדי, לפני 200 שנה היה אחד, גדל לאלפים, אותו אחד שנשארו חרדים כולם, האחד הזה הביא אלפים של יהודים לעולם. הרפורמים, כך 1,000 רפורמים, לא נשאר אחד מהם. כולם התבוללו והתחתנו עם גויים. 100,000 רפורמים נשאר אחד, 101 חרדים נהיו אלפים. אז מי מציל את היהדות? בזכות מי נשאר עם ישראל? התורה. רק התורה, רק המצוות. כי בלי זה בכלל קודם כל מה באנו לארץ? בשביל מה באנו לארץ ישראל? אפילו בן גוריון שאכל שרצים וגזר לתימנים את הפאות ביום שהם נחתו בארץ, אפילו הוא עמד והחזיק ספר תורה ואמר זה הזכות שלנו על הארץ. רק מה, הערבים הם לא עד כדי כך טיפשים. הערבים אמרו כן, כשאתה תחיה לפי הספר הזה אז יהיה לך זכות על הארץ. אבל אתה בוגד ובורא עולם, אז איבדת את הזכות שלך על הארץ. אתם לא מאמינים לי? תקראו את אמנת החמאס. שייח יאסין, יימח שמו וזכרו, שכבר שלחו אותו מזמן לגיהנום, איזה טיל של חיל האוויר, הוא כתב את אמנת החמאס, שהוא הקים את החמאס, ומה הוא כותב? תפקידנו להעניש את היהודים שכפרו בהשם ובגדו בו. זה תפקידנו. הם הנבחרים מכל האומות, ככה הוא כותב, אבל הם לא העריכו מה שבורא עולם נתן להם, ועשו כך וכך וכך, אני מקצר, אנחנו תפקידנו להעניש אותם. שמעתם? אפילו הוא מבין מה שהרבה בארץ שלנו עוד לא הבינו עד היום. לכן מה המסקנה? תראו, אברהם יכול לשכנע את הקדוש ברוך הוא להציל מיליונים. רק שימצאו 10 צדיקים בכל עיר. אין. אומר לו, טוב, אולי 45. מה יעזור 45? 9 בכל עיר ואתה תשלים להם עניין. הקדוש ברוך הוא. גם אין. טוב, אז אולי 40. מה עכשיו? איך קפץ ל-40? על עיר אחת הוא ויתר. אומר, טוב, אולי בעיר הזאת אין, בואו נלך על 4, אולי יש 4 ערים מתוך 5, נציל 4 מתוך 5, אין, 30, 20, כלום, לא היה אפילו 10 צדיקים שם. מה בסוף היה? כן? אפילו הגיע אליו ל5, הגיע איתו ל10, לא, בסופו של דבר, הקדוש ברוך הוא אמר לו, אין מי שיציל את המקום הזה, ואז באו המלאכים והשמידו את כל המקום הזה, והשאר זה כבר היסטוריה. כן, כי משחיתים אנחנו את המקום הזה, כי גדלה צעקתם את פני השם, וישלחנו השם לשחתה. הקדוש ברוך הוא שלח את המלאכים כדי להשמיד את המקום הזה, והשמידו אותו מכף רגל ועד ראש. עכשיו, יש לנו את הסיפור הזה של לוט פה בפרשה. מה זה לוט? זה מה שנקרא באנגלית גרידי. אתם יודעים מה זה גרידי? גרידי זה, איך אומרים את זה? חמדן. תמה בלשון העם. תמה, איזה תמה אתה. שמעתם את הביטוי הזה? זה חמדן, בעברית נכונה. לוט חמדן. קודם כל הוא יוצא עם אברהם למסע שלו, בגלל שהוא יודע שאברהם אין לו ילדים, ויום אחד הוא ימות, ואז מי יירש אותו? רק אני היורש. אז אני חייב להיות קרוב לסבא, לדוד, כדי שאם יקרה לו משהו, לא ילך כל הכסף למשרתים ולאנשים זרים, כן? אני חייב להגן על העתיד שלי. לכן הוא יצא ונדבק באברהם. אברהם קולט את זה. הוא אומר לו, למה צריך לריב? הנה, קח כבשים, אני אעשיר אותך כבר בחייך. אתה לא צריך להיסחב אחריי. קח, אם תימינה שמילה, אם תשמילה ימינה.
בסדר, קח לך, מה הוא בוחר? הוא בוחר את הצד הירוק. משאיר לדוד שלו, אברהם, שנתן לו עכשיו את הרכוש, הוא משאיר לו את הצד המדברי. עכשיו, כבר הקדוש ברוך הוא שולח להציל אותו, אבל הוא לא מציל אותו בזכותו. הוא מציל אותו בזכות אברהם, כדי שאברהם לא יצטער שבן אחיו מת. אם בן אחיך מת, אם אתה צדיק, ויש לך בן אח והוא רשע, ומגיע לו למות, הוא ניצל בזכותך. למה? הקדוש ברוך הוא לפני שמנחית על אדם מכה, הוא בודק אם כל אלה שקרובים אליו מגיע להם לסבול. אם אחד לא מגיע לו לקבל את הסבל הזה, הוא ניצל בזכות אותו אחד. כן? וזה מה שהתורה אומרת, שאם מת אחד קרוב לאיזה עיר, מודדים לאיזה עיר הוא הכי קרובה, ואומרים עגלה ערופה, ידינו לא שפכו את הדם הזה. מה עכשיו? מה זאת אומרת ידיך לא שפכו את הדם הזה? זאת אומרת, זה קרה במקום שלנו, בטריטוריה שלנו. אם אנחנו היינו עושים את מה שאנחנו צריכים, הוא לא היה מת. זאת אומרת, התורה שלנו לא התרשלנו בתפילה, התרשלנו בתורה, לכן הוא מת. ולא רק זה, אני אביא לכם ראיה מכהן גדול. כתוב שאם אחד רצח מישהו בשוגג, בטעות, תאונת דרכים, מה שנקרא בימינו, בלי כוונה. אז מה עושים? הוא הולך גולה לעיר מקלט. גולים אותו, מגלים אותו. עכשיו, עד מתי הוא בעיר מקלט? עד שימות הכהן הגדול. כהן גדול זה האדם הכי חשוב בעולם, הוא האיש הכי קדוש בעולם, הוא זה שנכנס לקודש הקודשים ביום כיפור. עד שמת הכהן הגדול, כל הרוצחים בשוגג לא יוצאים מעיר מקלט. מה זה שייך עכשיו לכהן גדול? לאלה. מה זה שייך? אלא, למה הכהן גדול, למה קרה להם מה שקרה? אם הכהן גדול היה עושה את מלאכתו יותר טוב, יותר במדרגה, לא היה קורה להם מה שקרה. אז מה הם עושים? הם מתפללים שהוא ימות. כי הם רוצים שהוא ימות, כדי שהם יוכלו לצאת. אז מה עושים אנשים של הכהן הגדול? מביאים להם אוכל כל יום. הנה, קחו, רק אל תתפללו שבעלי ימות. ככה היה קורה, כן? ואז השם מחליט מתי הם יצאו משם. בפועל, עיר מקלט זה לא כך נורא. למה? יש שם ישיבות, אם הוא גלה, אם זה רב, אז הישיבה שלו גולה יחד איתו. יש בזה חוקים. בכל אופן, אנחנו נסיים רק בדבר אחד. לוט הוא חמדן. ולוט, החמדנות שלו, שכבר בא מלאך להציל אותו. שומעים? תראו מה זה חמדנות של אדם. כתוב והתמהמה. כן? הוא מתמהמה. הוא רוצה להציל את רכושו. כן? ואז מה הוא אומר להם? הוא אומר לה, תראה, הנה נע מצב, דחה חן בעיניך, עשיתם איתי חסד, עמדי וכו', להחיות את נפשי. אנוכי לא אוכל להימלא את ההרה. פן תדבקני הרע ומתי, מה אתם רוצים לשלוח אותי לשם, מקום נידח? אני רוצה לעבור למקום של ביזניס. לא הספיק לו המסר שהוא עכשיו עבר לסדום, ובגלל זה עכשיו הוא, כביכול הוא בצרה הזאת, כן? מה הוא אומר? הנה העיר הקרובה לנו שמה היא מצער. היא מלטנה שמה. תנו לי לברוח לשם, למה שם יהיה לי פרנסה. איפה שאתם רוצים לשים אותי יהיה לי קשה. רואים פה, אמונה בהשם אין לו. אין לו הרבה אמונה בהשם. כוחי ועוצם ידי. כמו היום אנשים אומרים, אם אני אגור במקום זה וזה, איזה פרנסה תהיה לי? אם אני אגור במקום כך וכך, איזה פרנסה תהיה לי? מה זאת אומרת? מה, הפרנסה באה מהמקום? אלא מאיפה באה הפרנסה? מהשם. אז תשאלו אותי, רגע, אבל בכל זאת, יש מקומות שיש בהם יותר פרנסה ממקומות אחרים, כגון מנהטן, לא? יש ביזנס. איפה תמכור את היהלומים אם לא במנהטן? בקווינס יקנו ממך יהלומים? בברוקלין יקנו ממך יהלומים? בבלגיה. בלגיה יקנו ממך. תל אביב. יש מקומות, אבל במקומות מסוימים לא יקנו ממך, אתה חייב ללכת למנהטן, אז אתה רואה שדווקא שם אפשר להתפרנס, לא? נכון, זה ביהלומים. מי אמר שאתה חייב להרוויח ביהלומים? חסר לקדוש ברוך הוא דרכים? הוא יכול לגרום שתלך ברחוב ותמצא איזה רובי ששווה $3 מיליון. הוא יכול לגרום שאיזה מכונית פגעה בך, נזק לא רציני. חודש, חודשיים גבס סבלת, שלחו לך $700,000 פיצויים. התעשרת. חסר מקרים כאלה? ואומנם בישראל זה לא קורה, כי בישראל כבר משלמים לך פרוטות, אבל פה מי שנפצע, מיליונים הוא מקבל. הנה, יש לי איזה חבר אחד סיגלר, כל הזמן הוא מספר לי, הוא מייצג אנשים בקהילה החרדית עם עורכי דין שהוא מכיר, הוא מקשר ביניהם, הוא ברוקר.
הנה עכשיו הוצאנו 3 מיליון לזה, הנה הוצאנו 1 מיליון לזה, הנה 700,000 לזה, הנה 9 מיליון לזה, זה רק פה. ביטוחים משלמים. אבל, זאת אומרת, לקדוש ברוך הוא לא חסרים דרכים. הקדוש ברוך הוא יכול שתמלא כרטיס לוטו ותרוויח 200, 300, 700,000 דולר. זה לא חייב לעבוד דרך עבודה מסוימת. אתה חושב שהפרנסה שלך מהיהלומים או מהנדל"ן, זה גם כן שטויות. כי עובדה, הרבה פעמים הקדוש ברוך הוא רוצה, אתה לא יכול לעשות שום דבר נגד רצון השם. ונסיים בעניין אחד. אתם יודעים, אמרתי הרגע, אי אפשר לברוח מהקדוש ברוך הוא. עכשיו בדרך לכאן סיפר לי איזה אחד היום סיפור, חבר שלי טוב, הוא סיפר לי סיפור. הוא אומר ככה, הוא אומר, תראה, היה עכשיו הוריקן, הקדוש ברוך הוא כמעט השמיד את ניו יורק. הוא אומר, אני גר בברוקלין, יש לי מכונית, אני חושב לעצמי איפה להחנות. אני בא להחנות פה, אני רואה רוחות, אני אומר, אולי עצים יפלו, לא נחנה פה. העברתי את האוטו למקום אחר, בסוף מצאתי חנייה, אין אף עץ מסביב, אמרתי איזה יופי, יש עץ אחד, אבל הוא 20 מטר מהאוטו, והעץ הוא לא גובה של 20 מטר, אז גם אם הוא ייפול, הוא לא יגיע עד האוטו. אז אני מבוטח. נכנס 30 דקות לבית של מישהו, פתאום הוא שומע, בום! מה הוא? מסכן. הלך 13,000 דולר ברגע. ואין ביטוח. אין לו ביטוח גם על האוטו הזה. בקיצור, הוא נפל, מחק לו את האוטו, נגמר האוטו. אז אני שואל אותו, אני לא מבין, אתה אמרת שהעץ היה יותר מ-20 מטר, והעץ הוא לא בגובה של 20 מטר. הוא אומר, זה בדיוק הנקודה, הקדוש ברוך הוא עקר את העץ עם השורש מהרצפה, והוא עף ככה באוויר ונחת על הזה שלי. אז אמרתי לו, אפילו הוא צחק. אמרתי לו, תראה, שהקדוש ברוך הוא רוצה משהו, אתה לא יכול לברוח ממנו. אתה חושב שאני אנצל שם המפלה. אתה לא יכול לברוח. כמעשה שלמה המלך המפורסם, שהיה איזה אדם שהיה צריך למות באיזה עיר אחת וזה, אז השטן עבד עליו. ככה וזה, בסוף שלמה שלח את האדם לאותו מקום ושם הוא מת. זאת אומרת, אתה חושב לעשות תחכומים, תחבולות, איך המן הכין למרדכי עץ. כבר היה הכל מוכן, יש לו טבעת המלך, אני מלך של העולם. העץ הזה נהפך לקבר שלו, הוא ובניו. כל מה שאתה עושה נגד אחרים זה נגדך, כל מה שאתה עושה בעד אחרים זה בעדך. ברוך